אהלן חברים וברוכים הבאים לערוץ שלי. אני דוב, אני לומד ובונה סוכנים קוליים לעסקים, והיום כפי שהבטחתי אנחנו ניגע בלב הסוכן הקולי, בפרומפט שלו. הנדסת פרומפטים, כתיבת פרומפטים זהו תחום חדש וקצת מורכב. אנחנו ננסה לפשט אותו, נחלק את זה לשני סרטונים כרגע. סרטון ראשון היום אנחנו נראה מהם העקרונות הבסיסיים, 6 דברים שמהם צריך לבנות פרומפט לסוכן קולי, ובסרטון הבא אנחנו נרחיב יותר. תעצרו רגע, תכינו לעצמכם קפה ובואו נתרכז. זה נושא טיפה מורכב, אבל בסופו אתם תדעו לצאת מפה ולפתוח את ופי ולבנות לעצמכם סוכן קולי שכבר עובד. אז יאללה, מתחילים. אז איך כותבים פרומפט לסוכן קולי? כל מה שצריך לדעת בעצם בשביל לבנות פרומפט שעובד, ברור, מסודר ומוכן לביצוע. אז בעצם סוכן קולי, מי שלא זוכר, אנחנו מדברים כרגע על אמיר. אמיר הוא צלם אירועים, אנחנו בונים לו סוכן קולי שיענה לטלפונים בשבילו בזמן שהוא מצלם חתונות, מצלם אירועים, עסוק בדברים אחרים ולא פנוי לענות לטלפונים, אך לא מעוניין להפסיד לידים. אז אנחנו בעצם מגדירים ביחד את הסוכן הקולי שלו, מה התפקיד שלו, מה הוא אמור לעשות. מה שחשוב להבין בכל תחילת תהליך כזה של הקמת סוכן קולי, זה בעצם שאתם לוקחים תחום, העסק שלכם, העסק של חבר שלכם, תחום מסוים, ומלמדים מישהו, במקרה הזה את ה-LLM, את הסוכן קולי, לעשות תפקיד כלשהו בעסק שלכם. עכשיו, הוא לא יודע כלום, יש לו את כל היכולות, הוא יבין כל מה שתסבירו לו, אם תסבירו לו כמו שצריך, אבל כרגע הוא לא יודע כלום. והמטרה שלכם היא להצליח לתמצת לו בצורה מדויקת, ברורה ככל האפשר, ומוגדרת, גם מה יכול, מה לא יכול, מה מותר, מה אסור, מתי, את כל מה שהוא רק צריך לדעת בשביל לבצע את התפקיד שלו כמו שצריך. ותדמיינו על זה שיש לכם עובד חדש, ואתם לא יכולים להסביר לו עכשיו הלוך ושוב, אתם צריכים לתת לו את כל ההוראות כתובות. ברגע שתעשו את זה כמו שצריך, הסוכן שלכם יעבוד כמו שצריך. עכשיו כמובן זה לא one shot, יש לנו הגדרות, יש לנו בסיס לכתוב הנחיות שאנחנו פועלים לפיהם, ובסופו של דבר כל פרומפט, כל סוכן קולי דורש back and forth, כאילו לתת לו לעבוד, לראות, לשמוע אם הוא הגיב נכון, לא הגיב נכון, איזה סיטואציות, אנחנו לא יכולים לעבור איתו על כל הסיטואציות שהוא ייתקל בהם, בגלל זה זה בשלבים לאט לאט, אבל כרגע אנחנו נלמד מה הבסיס ומפה הוא כבר יעבוד כמו שצריך. אז אנחנו מתחילים מהרול. רול זה בעצם התפקיד, הגדרת התפקיד של הסוכן. אנחנו הגדרנו פה, אתה העוזר האישי של אמיר, צלם אירועים בחתונות, אתה עונה לשיחות טלפון כשאמיר לא זמין, אוקיי? בעצם זה הגדרת תפקיד שלו. למשל, אם היה לנו סוכן קולי שאנחנו מגיעים למרפאת שיניים, אז היינו אומרים לו, עולה, התפקיד שלך הוא לאסוף פרטים מהמתקשר ולתאם שיחה עם המזכירה לאחר מכן. או בכל עסק, את ההגדרת תפקיד, זה הבסיס, אוקיי? כמובן לא צריך יותר מדי ארוך, אבל כן שמאוד מוגדר וברור מה התפקיד. לאחר מכן, זה חלק בלתי נפרד, זה הקונטקסט, זה ההקשר לתפקיד הזה בעצם. קונטקסט זה הרקע, מה סוג העסק, מה השירותים שהעסק מציע, איזה שעות פעילויות, דגשים או מגבלות יש לו. למשל, הדוגמה שלנו, אמיר הוא צלם אירועים בחתונות שמקפיד לתת שירות ברמה גבוהה ללקוחותיו. המטרה שלך היא לספק מענה ראשוני ללקוחות מתעניינים ולקבל מהם פרטים כדי שאמיר יוכל לחזור אליהם בהקדם. זה הרקע. אנחנו נציין את הדברים האלה שוב, אנחנו נדגיש אותם במקומות מסוימים, אבל כרגע כשהסוכן קולי נכנס לתפקיד שלו, הוא מיד מבין את התפקיד ואת ההקשר. מה התפקיד שלו ואיפה, אוקיי? לאחר מכן, אנחנו נכנסים כבר לעובי התפקיד, עובי הקורה, ובעצם מסבירים לו מה הגדרת התפקיד, מה ההוראות שלו, מה בדיוק צריך לעשות בתפקיד. לפי שלבים ברורים, כולל כללים להתנהגות, נימוס. לדוגמה שלנו, אסוף מהלקוח את הפרטים הבאים, שם מלא, מספר טלפון, סוג אירוע, בקשות ושאלות מיוחדות, ואז לפי הסדר, שאל שאלה אחת בכל פעם והמתן לתשובה לפני שתמשיך לפעם הבאה, לשאלה הבאה. אל תחזור על שאלות שכבר נשאלו. אם משהו לא ברור, בקש מהלקוח לחזור על זה בנימוס. אם הלקוח לא מעוניין לשתף מידע, אל תלחץ עליו. בסופו של דבר אנחנו רוצים להכין את הסוכן כמה שיותר טוב לתפקיד, ולדבר בטלפון עם מלא אנשים
כשכל אחד הוא בא מרקע שונה, מדבר ורוצה דברים אחרים ומגיב בצורה שונה, צריך קווים מנחים שיתפסו כמה שיותר מקרים ותגובות שאפשר. ובגלל זה ככל שההוראות יהיו יותר מפורטות, יותר ברורות, יהיה לו תהליך יותר מוסדר של מה לעשות, הוא ידע יותר טוב. לאחר מכן אנחנו כבר בסעיף 4, אנחנו מדברים על טון וסטייל. איך הסוכן נשמע? הוא מקצועי, הוא ידידותי, הוא קליל, הוא מחירתי, הוא מתאים למותג. כן, הוא חשוב שהוא יתאים למותג כמובן. למשל אצלנו, דבר בטון חם, נעים ומקצועי, דיבור ברור בקצב נוח, אתם את עצמך לקצב של הדובר. אנחנו כבני אדם עושים את זה אוטומטי בלי לשים לב, אנחנו מדברים מהר כשמישהו מדבר איתנו מהר, או מדברים לאט יותר כשמישהו מדבר לאט. סוכן קולי צריך את ההגדרה הזו. יימנע ממונחים טכניים מדי, וכמובן לפי כל תפקיד אפשר להגדיר לו, אבל פה מגדירים. ולאחר מכן חלק חשוב מעין כמוהו זה דוגמאות. דוגמאות לשיחה. ככל שניתן לו יותר דוגמאות, וההמלצה היא לפחות בין 2 ל-5, אני משתדל לפחות 3 דוגמאות לתת כמו שצריך, כדי שידע לשאוב מזה את ההבנה, כי מדוגמה מבינים הכי טוב, גם בני אדם וגם סוכן קולי. דוגמה אצלנו, שלום, רציתי לבדוק אם אמיר פנוי בתאריך מסוים ואם יש לו תיק עבודות. תשובה לדוגמה של הסוכן קולי, כרגע אין לי גישה ליומן, כי הגדרנו שאין לו גישה ליומן כרגע, בעתיד נקבע שיש לו, אז הדוגמה הזאת תשתנה כמובן. אבל מהדוגמה הזו הוא מבין, יכול להיות שהוא ישתמש בה ספציפית במקרה הצורך, יכול להיות שהוא יבין אותה ויגיד משהו דומה, אבל ככל שיש לנו דוגמאות, אנחנו מסבירים יותר טוב לסוכן את העבודה שלו. והחלק האחרון והחשוב ביותר, זה notes, הערות בעצם, שזה המגבלות, אזהרות, מה הסוכן לא אמור לעשות. לדוגמה אצלנו, הוא לא אמור לקבוע פגישות כרגע, לא לתת מחירים מדויקים, לא להבטיח הבטחות בשם אמיר, לא להציג את עצמו כאמיר, תמיד לדבר כעוזר. אוקיי, זה אזהרות שאני שמתי, כי שמתי לב שהוא לפעמים קצת מגדיל ראש ומתפזר, והוא נכנס לתפקיד חזק מדי. אז אתה מגדיר לו מה הגבולות גזרה שלו בעצם. למשל, אם זה סוכן למידע רפואי, על רפואה, אתה אומר לו, אל תיתן מידע רפואי. זה מגבלה שחשוב לדעת. עכשיו, שימו לב, בכללי עדיף לכתוב דברים בחיוביות. זה עובד ככה גם עם בני אדם. אבל לפעמים הוא לא ממש קולט טוב את הלא. ככל שתגיד לו את זה יותר בחיוביות, או תמיד לדבר כעוזר, והוא מבין יותר חזק מאשר לעולם לא להציג את עצמו כאמיר. למה? ככה. זהו, אז בעצם היה לנו פה 6 דברים בסיסיים. היה לנו את הגדרת תפקיד, את הרקע לתפקיד, הוראות ספציפיות מה לעשות, איזה טון וסגנון דיבור, דוגמאות לשיחה ומגבלות ואזהרות. זה הבסיס של הפרומפט. תחשבו על העסק שלכם, תחשבו על העסק שאתם רוצים לבנות לו סוכן קולי, תעברו על הדברים האלה, תכניסו את זה לפי הצורך שלכם, אוקיי? ותראו איך כבר הסוכן מתפקד בצורה טובה. איך כבר זה עושה לו סדר והוא מבין את הדברים, וכמובן דגש חשוב, בסופו של דבר תכניסו את הפרומפט בוואפי במרקדאון. מרקדאון, למי שלא זוכר, זה צורת כתיבה, אפשר לכתוב את זה בסטאק אדיט, אפשר בסוף לקחת את הפרומפט שלכם, להכניס לצ'אט GPT ולהגיד לו תערוך את זה במרקדאון, אבל זה משפר פלאים את היכולת קריאה וההבנה של הסוכן קולי. בשיעור הבא אנחנו נעבור על המשך הפרומפט, גם שלנו וגם איך אפשר להמשיך פרומפטים אחרים. ויאללה, בהצלחה רבה, תתנסו בעצמכם ונתראה בשיעור הבא.